שלום לכולם, כאן שביט ולידור. אנחנו הולכים להראות לכם איך בונים בטריה בתוכנה בפעם הבאה. אוקיי, דקה, אני פשוט אפתח מחדש. אני עכשיו עובד פה על זה. אתם בוחרים פה New Project. פה אתם מוחקים את זה, דקה, נמחק. ורושמים את השם של התוכנה. איך נקרא לה? אנחנו כבר פתחנו תוכנה בשם שביט. אז לקחנו כפתור בטן ורשמנו בו אפל. תסתכלו, אנחנו לוחצים על זה ואז פה יש לנו טקסט ואפשר לבחור. לקחנו טיימר, שזה הטיימר, אתם תצטרכו לקחת אותו לחפש. זה הסוללה שקוראים לה פרוגרס בר. אוקיי, אז סליחה, באפל עובדים טיימר 1.start. פשוט אחרי זה אתם עושים Enter וזה כבר סוגריים יהיה לכם. ועכשיו אנחנו עוברים אל הטיימר. ניתן לכם הורדה לקודים האלה. אז אתם מעתיקים את הקוד הזה מפה. מעבירים. ומוסיפים את הסוגריים בסוף. ככה. עכשיו שאתם יורדים למטה, בואו נראה לכם. זה צריך למחוק וגם את הראשון. עכשיו תסתכלו איך זה ייראה. ככה. ככה זה בסדר. יוצאים מזה, פותחים את התוכנה, ויש לנו סוללה שפועלת. תודה שצפיתם בנו, ואנחנו... טוב, אז אפשר להוסיף גם רקע, על ידי... background אימאג. אנחנו עושים אימפורט. בוחרים מאיפה שאתם רוצים. אני נלחץ על הלוגו של נייק ולוחצים פה כדי לראות את התוכנה, ותראו יש לנו סוללה עם רקע של נייק. אם אתם רוצים לשנות את השם זה פשוט מאוד, פשוט לוחצים פה על התוכנה עצמה. דקה, זה בעיה קטנה, אני דקה יצא ממנה חברים. דקה מזה. אז רגע, דקה. במחשב פשוט יש בעיה, זה מחשב לפטופ די ישן אפשר להגיד, אז יש לנו קצת בעיות. אנחנו מצטערים מאוד על ההפרעה. אוקיי, אז דקה, יש לי בעיה בטולבוקס. אוי, טוב, לא משנה. אז אתם לוחצים על התוכנה עצמה, ואז לוחצים על הטקסט. דקה. רגע. לא משנה, דקה. עכשיו אתם בוחרים שם, נגיד סוללה של נייק. טוב, לא משנה, פשוט לא הלך לי, הייתי צריך לסגור. עכשיו עובד הכל. זה היה טעות שלי, אני מאוד מצטער. הנה, עכשיו תרשמו סוללה של נייק. זה מה שאנחנו רוצים לרשום, כל אחד ירשום מה שהוא רוצה. עכשיו לוחצים פה ורואים איך התוכנה תיראה. ועכשיו פשוט יוצאים, לא, עושים save all כמובן. הם בוחרים איפה עושים לשולחן עבודה נגיד, ואז בוחרים את השם. סתם חרבשתי עכשיו. סגם. נגיד שביט. עם בטטה. אנחנו לא רוצים להעליב את כל השמנים שיש בעולם. נכניס את זה לחק, לא יודע, סתם מצאתי תיקייה פה. Select folder. אתם יכולים פשוט להכין תיקייה חדשה לזה. אוקיי, לא משנה, עכשיו אנחנו ניכנס לחק הזה. לחק, הנה, פה. לא נמצא, זה תיקייה עם אייפונים שעשינו. והנה, פה זה שביט. עכשיו תראו, ככה תראה לכם התוכנה. פה אל תיכנסו, זה בלבול. כנסו לפה, אל בין, דיבוג, לא משנה. ולשביט, ועכשיו, הנה, סוללה של נייק, אפל,
זה הרקע של נייק, וככה אתם יכולים להעביר את זה לשולחן העבודה. ככה, הכי נוח. בכל מקרה, אנחנו מאוד שמחים שצפיתם בנו. תודה וביי.